נפתח, מה שלומך? תעשה חיים, תשמור על עצמך, תהנה מכל רגע ותנצל את זה. אמר עוד מעט, לא תצליח. אוהבים אותך. לא רק למדינה, לבית העיראקי, הדוגמן! לא תגעגעת לבית העיראקי? יאללה בוא, תחזור, תחזור. לימודים, שיהיה לך בריאות. יום טוב, נסיעה טובה. הלאה נפתח, תעשה חיים, תהנה, תחזור בשלום. שלום, שלום, יפתח, מה העניינים? איך אתה? תהיה לך אחלה טיול, ותהיה בריא ומבורך, הרבה בריאות, תשמור על עצמך, וחג שמח בגלל החג שלנו, וחג שמח שיהיה לך כל השנה. תהיה בריא. תודה רבה. על יפה שלנו, מתגעגעים אלייך, אוהבים אותך, מחכים שתחזרי. ביג לאב סליי, אוהבים אותך בטירוף, מתגעגעים אלייך. גל, תגידי לעוד משהו. מתגעגעים אליך. אור, אוהב אותך אף שלי. אור, אוהב אותך. אור, אוהב אותך. אור, אוהב אותך. אוהבים אור, מתגעגעים אליך. אור, perfectly together and tell me boy now wouldn't that be sweet if I could be sweet I know I've been a real bad girl I didn't אנחנו עכשיו ביער של המחנה לא מאמינות שזה בלעדייך אנחנו מתגעגעות אלייך ואוהבות אותך מלא תמשיכי ליהנות כן אתן תעשי חיים מתגעגעים אלייך גם ציגי רוצה להגיד לך משהו. נכון, ציגי, בוא, ציגי, בוא. בואו, זה לרוני, זה לרוני. חבר'ה, זה לרוני. תתגעגעו, זה לרוני. רוני, אותו תחית, אנחנו אוהבים אותך. אוהבים אותך, רוני, המאמם. Me for you to get hurt. We can make it better. And tell me, boy, now wouldn't that be sweet. מה נשמע? מתי את חוזרת? הרבה זמן כבר אנחנו מתגעגעים עלייך. כל פעם שאני באה, וואי, אין מישהו מתלבש את האוכל. ותבואי כבר, בקרוב. אוהבים אותך. שם טוב היקר. יא מלך, מקווה שאתה נהנה שם במשלחת, מכל החוויה המטורפת הזאת. בטוח שגם ברגעים הקצת יותר מאתגרים, אתה יודע באמת להוציא מזה את המקסימום וליהנות מהסיטואציה. תגעגע לך רצח, ומחכה כבר שתחזור, יא חיה. I'm at my lowest boiling point, come help me out. I need to get me out of this joint, come on let's bounce. Counting on you to turn me around, instead of clowning around. Let's look for some common ground. So baby, time's getting a little crazy. היי רואי. אנחנו מקווים שאתה נהנה מאוד, אנחנו מאוד מתגעגעים אליך. שתצבור מלא מלא חוויות, זו חוויה של פעם בחיים, אז אתה תמיד תזכור את זה. פשוט תהנה, תנצל כל רגע, תתקשר להורים, זה ממש חשוב. זה הכי חשוב, לא להזניח את זה, אל תהיה כמוהו. אל תהיה כמוני. ופשוט תחווה, כאילו,
תתנתק, ואנחנו ממש ממש מחכים לשמוע מלא מלא חוויות שתחזור לארץ, ולראות את המופעים, שזה חשוב. ביי, היי ליזוש, אנחנו משפחת ליבובסקי, מוסרת לך דש מקנדה. אנחנו ראינו את ההופעות שלכם בארצות הברית, ואנחנו חושבים שאתם, הנוער הישראלי, עושים עבודה מאוד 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 חשובה. אנחנו, ליזוש, אנחנו מאוד גאים בך ומתגעגעים בך. מואה. Привет, Лизочка. Я за тобой очень сильно скучаю. Хорошего успеха тебе. Люблю тебя. Пока. Hi, Liz. נשאר עוד חצי למשלחת שלך. אני מקווה שתהני בו מאוד, שתצברי בו עוד המון חוויות, שאחר כך נשמע עליהם. אני אוהב מאוד, מתגעגע מאוד. יש לך פה דש מכולם בבית. ויאללה, נתראה בקרוב, עוד חודש וקצת. מזל טוב, שם ישלח לכם מי שבר עבודנו ברום, יצחק ויעקב, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, כל הקהילות הקדושות, שם ישלח לכם ברכה, הצלחה, כל מה שלום שתעזור לשלום בזכות דרכות אמר, בזכות כל הצנגים, השם ישלח לך שתצליח וכל מה שתעשה תצליח, אמן. אני אוהב אותך. ביי. If I could be sweet, I know I've been a real bad girl. I didn't mean for you to get hurt. We can make it better. And tell me, boy, now wouldn't that be sweet? כמעט איתנו, אבל אני שמח שאת נסעת, אני מקווה שאת נהנית, מקווה שאת מקסימום, זאת חוויה של פעם בחיים, אנחנו נתראה בשנה הבאה. טוב, שירה, אני כאן מסביון, ואני רוצה למסור מכל הסדנה וכל החברים שלך בקבוצה, שאנחנו סופר מתגעגעים אלייך, ועלינו עם ציפורים כולם, והתגעגענו אלייך, ואנחנו כבר מתים שתחזרי. אבל אנחנו ממש שמחים בשבילך ומקווים שאת נהנה. אז זהו, נשיקות מסביון, מחכים לך. היי שירה, אני מתגעגעת. 'Cause I've been acting like